שישי ליוני, לדעתי, הסתכם במילות השיר עוד חוזר הניגון. עוד חוזר הניגון שראש הרשות לניירות ערך, גרי גנצלר, הולך נגד קוינבייס, הולך נגד שוק הקריפטו, ובעצם לא אומר מה מותר, בעיקר אומר את זה אסור. עוד חוזר הניגון של בואינג, שכמובן, שוב אומרת, יש להם בעיית ייצור. עוד חוזר הניגון שהגולף... נדבר על זה, שתי חברות הגולף, הגולף החברות אה, שמייצרות טורנירי גולף, לא יודע איך אפילו נגדיר את זה, שני האגודות, חברות מתמזגות עוד חוזר הניגון, שהבורסה כרגיל מתעתעת בנו, וכל הדברים האלה, והחדשות, אנחנו נתחיל בהתחלה, ואם תישארו לסוף, נסתכל האם הדברים שדיברנו עליהם רק לפני כמה ימים, על העברת, נקרא לזה המשקל, בין קבוצות לקבוצות, מתחילה לקרות ממש ברגעים אלה, נסתכל מה קורה לראסל, לעומת מה קורה ל-SNP, לעומת מה קורה לנאסדק, נסתכל על כל הדברים האלה, כרגיל, סיכום יומי ותוספת שתפתח לנו את המוח. אתם מוכנים לזה? אז קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים והמצרפות החדשים והחדשות. אני לא בטוח שדיברנו על זה, אבל אנחנו כבר ב-49 אלף סאבסקרייברס בזכותכם, בזכות העובדה שאתם משתפים. דרך אגב, אני מסתכל שמאלה, אני רואה, <coughs> סליחה, שאנחנו 49 מאה, בזכותכם, בזכות זה שאתם משתפים, מדברים. פתאום מבינים, פתאום כאילו יש אה, זה, אה, אתם לא פראיירים, זה כיף, אנחנו לא פראיירים יותר, אנחנו יודעים, יודעים מה קורה. אז אני מחבר אמריקה, כמו שאמרתי, כל מה שתראו על דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה, איננו ייעוץ פיננסי, ואני פה בעיקר כדי שכולנו נדע יותר, נשקיע יותר חכם, ונצליח אה, יותר. אז אנחנו 49,100, 1,600 סרטונים, אם אתם חדשים, אתם יותר ממוזמנים לחוץ על כפתור הסאבסקרייב. למי ששכח, יש גם ערוץ באנגלית, תירשמו אליו, כדי שאם יחסמו לי או לא יח מיד. דרך אגב, אם אתם בקטע של השקעות, בקטע של מסחר, או לא בא, או באים לפה בעיקר בשביל הקרחת שלי, אתם יותר מוזמנים להצטרף לקהילה שלנו, שהם כבר מזמינים כרטיסים לכנס שהולך להיות ברביעי לאוגוסט, לערוץ, לכל מי שלא בקהילה, ייפתחו ההזמנות בתחילת שבוע הבא, או ראשון או שני. אה, תתכוננו, רביעי לאוגוסט, מהבוקר, מ... אה, אם אתם בקהילה זה משמונה בבוקר, אם אתם לא מהקהילה מ-10 בבוקר, אה, עד... אחת, שתיים, אחת וחצי, שתיים, משהו כזה, הרבה תכנים, מעניין, מרתק, כמו שנה שעברה, ותזכרו את כל אלה ששנה שעברו, איזה באסה, לא חשבתי, לא הבנתי, לא זה, חבל שתפספסו. ככה הסתיים המסחר, ה S&P עולה ב-0.22, הנסדק יורד ב-0.02, הדאו עולה ב-0.01, הראסל, שימו לב, מדד המניות הקטנות, 2.63, הוויקס. נחלש ל-13.95, הביטקוין חוזר ל-27, היה אתמול 25, נדבר על למה זה קורה, כי רגע, לפני רגע אמרת שאתה תובעים את קוינבייס. Uh, אתם צודקים. Uh, לפחות אני לא צריך ללבוש את הפאה, לא בגב, בהקשר של בייננס ולא בהקשר של קוינבייס. הטרם 1879, דלק 71-6, נתגז 2.1, דיקסי 104 והאגחים, ללא שינוי משמעותי. אם אנחנו מסתכלים בסקטורים, כשהפיננסים עולים לראש הטבלה, סימן שהריביות הולכות להיעצר בעלייה שלהם. למה? כי בעצם בארצות הברית הבנקים עושים הרבה מאוד כסף במרווחים בין, בין אג"ח טווח קצר לאג"ח לטווח ארוך. ברגע שהקום התשואה בעצם התהפך, הם כבר לא עושים מזה כסף, ולכן בניות הבנקים צללו. אם מתחילות לעלות אינדיקציה שהשוק מריח שנגמרו העלות הריבית או עומדות להיגמר. אחרי זה קונסיומר דיסקרשנרי, אנרגיה, מטריאלס ואינדסטריאלס. אחרונים אחרונים זה healthcare וקונסיומר סטייפלס. אם אנחנו מסתכלים על מפת החום, ככה נראית מפת החום בסך הכל, איך אומרים, מגמה מעורבת, עננות קלה. חברת מרק תובעת את ממשל ארה״ב. כן, הייתה אמורה לסיים ירוקה, בגלל זה מסיימת אדומה, לא ברור למה. זה האירוע אולי הכי גדול שקורה כרגע בעולם, ומחר, האירוע למי שלא יודע, זה סכר באוקראינה, פוצץ, אני, אני נזהר מלומר מי פיצץ, אני יכול להביע את דעתי, אני לא הייתי שם, אז אני לא יודע, דעתי שהרוסים פוצצו, אבל... יכולים להיות דעות שהאוקראינים פוצצו, זה, זה שוטף כפרים, זה, זה מטביע אנשים, זה באמת, זה מטורף. ויותר מזה אומרים שכמה לפני או בתקופה לפני, הרוסים דאגו גם למלא את המים לגמרי, כדי שכשהם יפוצצו יהיה את הנחל האדיר הזה. כפרים נעלמים, נשטפים וכולי. למה אני אספר לכם את כל זה? כי בעצם אחת השאלות שלכם זה איך אפשר, לאיזה חברות ביטחוניות כדאי או צריך להשקיע. כי הם יקבלו כספים מממשלות שירצו להשקיע בציוד ביטחוני. אז היום, כשאתם רואים את הסרטון הזה, בתשע בערב, אנחנו ניפגש בספייס, פה בטוויטר, שבו אני מביא, כוכב אורח, את סיומה, שהוא חוקר את כל מה שקורה ברוסיה אוקראינה. הוא יש לו, תעקבו אחריו בטוויטר, יש לו באמת עדכונים רציפים על מה שקורה, על מי משתמש, איזה תחמושת, כדי שנדע איזה חברות. נמצאות שם ואיזה חברות לא נמצאות שם כי תזכרו מלחמה היא לא טובה נקודה אבל מלחמות מכניסות כספים של ממשלות לחברות ביטחוניות אני יודע זה נשמע ציני מאוד אני יודע אבל אני לא אני כרגע מסתכל על חברות ביטחוניות אני מאוד נזהר בזה ברור את הקושי לחשוב מה איך אתה חושב על זה ככה אני שם את זה, זה, זה ברור שזה נורא אולי מפריע באוזן אבל יש בסוף חברות ביטחוניות. אפילו בישראל אתם מכירים את אלביט, אתם מכירים עוד, זה, זה לא שהם... אתם יודעים. זה אנחנו נעשה אז. דיברנו על מישהו שאני לא צריך ללבוש פאה, נכון, זה, זה בריין ארנסטונג. הוא מנכ"ל קוינבייס. קוינבייס היום מקבלת רשמית את התביעה, שהיא דיווחה שהיא עומדת לקבל, הרי לפני שלושה חודשים היא קיבלה כבר ווילס uh, נוטיס, אם אתם זוכרים. אפילו יש את זה בצ'אט GPT שביקשתי לשאול אותו מה זה ווילס נוטיס. והמניה בתגובה בפרימרקט ירדה ל-20% ואז עלתה וסיימה במינוס 12%. הסיפור פה הוא סיפור מאוד מעניין. הוא סיפור מעניין כי בעצם גרי גנצלר, ראש הרשות לניירות ערך, שגם הוא קירח, אומר שכהנבייס מעולם לא רשמה את עצמה כברוקר, ובגלל שהיא מבצעת גם פעולות של סטייקינג, של החזקת אה, אה, קריפטו, או מטבעות וגם עוד דברים, היא הייתה אמורה להירשם כברוקר ולכן היא בעצם עוברת על עבירות, עוברת על... חוקי הרשות לניירות ערך. איפה הבעיה? נחזור לבריין ארמסטרוג. בריין ארמסטרוג וכהן בס אומרים, תשמעו, זה נורא נחמד מה שאתם אומרים, אבל אנחנו הנפקנו לפני שנה וחצי. הרשות לניירות ערך עברה שנה וחצי, שנתיים. הרשות לניירות ערך עברה על המסמכים, עברה על מה שאנחנו עושים. נתנו לנו אישור להנפיק. דרך אגב, זו אחת הסיבות למה... אני משקיע רק בחברות בבורסה, בבורסות הראשיות בארצות הברית, ניו יורק סוק, איקס שיינג' הן עוברות אישור רגולטורי. אז אם אישרתם לנו שנה וחצי אחרת, אתם לא יכולים להגיד על אותם דברים בדיוק, זה לא חוקי. אתם לא יכולים להגיד זה, זה לא הגיוני. אז למה הביטקוין עלה? למי שלא יודע למה אני מתכוון, הביטקוין, בואו נעלה אותו פה, בגרף. זום אאוט, נשים נרות של 15 דקות. Coinbase, הם מגישים את התביעה ה צוללת, נעצרים על התמיכה של 25338, דרך אגב, תמיכה שציירנו, אם תלכו לסיכום שבועי חלק ב', היא הייתה שם, ואמרנו שפה זה התמיכה, ואכן נעצרנו בדיוק בתמיכה, עשינו דאבל בוטום, ועכשיו אנחנו עולים ל-27. אז למה עלינו ככה, אתם בטח שואלים את הזכויות, איך זה יכול להיות? הרי הרגע סיפרת שזה בלגן שלם, תוסיפו לזה גם את בייננס, שגם הם אתמול כבר הוגשה נגדם תביעה, איפה יש לי פה? אה, אין לי את זה, אין לי בייננס. אבל גם נגד בייננס הוא כשהתביעה אה, על זה שהם העבירו כספים וכולי, אז למה הכל עלה? התשובה נמצאת פה. היסטוריקלי, regulators stepping in to clean, the other parts of crypto, מיליון אחרות, כשהרגולטורים נכנסים, באופן אבסורדי, בשוק חדש, בשוק שאין עליו רגולציה ברורה, זה יתרון. למה זה יתרון? כי עכשיו יהיה חוקים. עכשיו נדע מה מותר ומה אסור. למי שעוקב אחר הערוץ במשך השנתיים האחרונות יודע שי, יש, שכל פעם שאנחנו מדברים על קריפטו, דיברנו על זה שרגולציה זה טוב ושצריך שימושיות למטבע. אם אין שימושיות ואין רגולציה, כל הזמן יש סיכון ולכן קריפטו חזר, או לפחות לפי הערכה. זאת אחת הסיבות שהוא חזר. זה דבר ראשון שכולם דיברו עליו. והאמת, זה מרגיש לי דז'ה וו כי כבר היינו בסרט הזה. הדבר השני שכולם דיברו עליו היום זה כמובן המשקפי אוגמנטד ריאליטי של אפל. אתם אתם, כן, אתם, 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 כל הצופים פה של הערוץ שהלכו והצביעו, אתם קבעתם ומצאתם מספר דברים. קודם כל, 82% מכם ציינו היום שהם לא היו, 815 אה, קולות, לא היו מזמינים את המשקפיים החדשים של אפל. כבר אני יכול להגיד לכם שכנראה, זה גם הסטטיסטיקה העולמית. רוב האנשים לא היו מזמינים. מי כן התלהב מזה? Early Adapters, אנשים שהם מאמצים טכנולוגיות עוד לפני שהם יצאו, או טכנולוגיות חדשות. כל מי שמעורה בעולם ה-Ougmented Reality, כל מי שהיה שם בקליפורניה, מספר שמדובר באמת בפריצת דרך מרחק דרמטי ממה ש עושה, הרבה יותר טוב, הרבה יותר זה, עכשיו שוב, אני לא ניסיתי לא זה. יש יתרונות, יש חסרונות, יש כמובן את המשקל, שהוא משפיע, מצד שני, כל הסיפורים שאני חלמתי עליהם, הם כבר הדגימו אותם. שאלתי אתכם, תגידו, חובבי הספורט, כמה הייתם משלמים תמורת חבילה שנתית לשבת על הפרקט וכולי? עכשיו זה היה נראה כמו, או לשבת במשחק ליגת אלפות, עכשיו זה היה נראה שאלה תלושה, יש אנשים שחיברו וקישרו, אבל בפועל הם סיפרו שאחת המ... תדעו איך זה יצא, אמת, בחולק יפה. אחד הדברים המעניינים שאמרו, שבדמו, שנתנו לאנשים לשים את זה שם בקופרטינו, מה הראו? את הנגץ מול ההיט קורט טיקטס. על הפרקט אתם רואים את המשחק ושמעתי את uh, סטיב קובק, uh, הכתב טכנולוגיה של cnbc, הוא אומר, תקשיבו, לא, אתם, לא, אתם כאילו לא מבינים את העוצמה. ועדיין, 3,500 דולר. Uh, מה עוד היה לנו פה? 3,500, וכן. למה, למה אני חושב uh, שכדאי? זה מי שהיה בעלת פתיחה יודע, אולי יש לי את זה פה עדיין. אז על זה כולם דיברו היום, על זה ו-AI כמובן. ממשיכים לדבר על זה ו-AI, ההייפ הוא, הוא פסיכי, ההשקעות, הכספים, ההתקדמות, הכל, באמת, זה לא נתפס. ומצד שני, תראו מה סופיורטה קוסטה, שעומדת לחזור מהונג קונג חזרה לפורטוגל, מספרת לנו. היא מספרת שמשקיעים בסין, קנו 1.5 מיליארד דולר של מניות הונג קונגיות. הונג קונגיות זה מניות הסינות שאתם מכירים. במהלך הימים האחרונים, זה גרם למניות הסיניות לעלות. למה אני מספר את זה? כי בפעם הקודמת שהאירוע הזה קרה, אתם יודעים מה קרה? היה ראלי של המניות הסיניות. עכשיו, לא באתי מהעתיד, אני לא יודע, אני רק יודע לאתר דברים שקורים פעם אחר פעם. דרך אגב, מי שלא יודע, מה זה הספייס הזה שאתה מדבר, מיכה? לא הבנו, לא פה, לא שם. שימו לב. לפני, לפני שהתחלתי את הספייס הזה, העליתי את הסרטון הזה, Twitter spaces, here we come. אתם מוזמנים לצפות בו כדי להכיר יותר, להבין מה הכוונה. אה, נזכרתי כי ראיתי פה את הספייסס בצד, בגלל זה נזכרתי. וזה סיפור הזוי. מלון של 1921 חדרים של רשת המלונות הילטון, ננטש. פשוט לא כדאי להחזיק אותו יותר. אין כסף לשלם את המשכנתה. המשבר של ה-commercial real estate רק מתחזק, וזה עוד הוכחה. לזה שבנקים פתאום יקבלו נכסים, ומה הבנק יעשה עם זה? מה, בנק הוא לא מנהל מלון, מה הוא יעשה עם הנכס? אז כן, גם זה יהיה מעניין. ומי שראה את הסרטון של אתמול יודע שקיבלתי התראה, הרימו לי כרטיס צהוב, והוא לי, מיכה, אסור לך לשתף את אירוע המשקים של אפל. אבל כמו שאתם יודעים מתחקירי הפנסיה, כל מי שכתב לי, מה אני אעשה, אין לי הרבה מה לעשות, אמרתי, מה זאת אומרת אין מה לעשות? תגידו להם שאתם לא מוכנים, אין כזה דבר, לא מוכנים, זה הכסף שלנו, אנחנו זה, שבוע הבא אנחנו נחזור לתחקירי הפנסיה, אל תדאגו. עשיתי את אותו דבר, אמרתי, מה זאת אומרת אתם חוסמים לי? מה, לא עשיתי שום דבר אסור, שיתפתי. הם הראו את זה ביוטיוב גם, מה הבעיה? וזה הגיע. בבוקר קמתי, אימייל בתיבה, אומר, שמע, בדקנו שוב. אנחנו יכולים לאשר באמת שלא הפרת חוקים. והחזירו את הכרטיס הצהוב חזרה, מחקו לי את הכרטיס הצהוב. אני יכול לשחק גם במשחק הבא. מה מלמד אותנו? לא מוותרים לגופי הפנסיה. לא מוותרים. אל תדאגו, אתם תשמעו שבוע הבא למה. וגם זה אירוע מרתק בעולם הגולף. עכשיו תבוא ותגיד לך, מה קשור גולף? הסיפור של הגולף הוא סיפור מרתק כי הסיבה היא הסעודים. הסעודים קנו ליגת גולף. מימנו וזה, וזה כמובן כסף שאומרים שהוא כדי לעשות אותו לבן. אני לא אגיד את המילה. הפלילית. ואז euh, האנשים שלא רצו את זה יותר התפצלו, הקימו ליגה משל עצמם. שנה וחצי אחרי, הליגות מתמזגות. PGA ו-LIV. סיפור מטורף שהתגלגל עוד הרבה. איך הוא משפיע על שוק ההון? הוא לא משפיע, אבל אם האנשים משוק ההון משחקים גול, גם כדאי שאתם תדעו. ובדיחה קטנה שסיפרתי בלייטנט, ואולי נספר אותה פה עכשיו למי שלא יודע. מי המשקיעים הכי גדולים של חברת לוסיד? הסעודים, ולכן, מעכשיו, באתרי הגולף, לא נוסעים עם הגולף קארט, עם הרכב גולף, נוסעים עם לוסידים, כי לפחות הם יקנו את הלוסיד. דיברנו על בואינג, בואינג אה, מזהירה, שוב יש לה דיפקטים, שוב יש לה תקלות, שוב היא מזהירה, דז'ה וו, דז'ה וו. וזה בייננס, אמרתי שגם בייננס, גם על בייננס הגישו, נו, בקיצור זה בעולם הקריפטו. ועכשיו, בואו נדבר על מה קורה בשוק. ה-S&P כרגע, אנחנו רואים את ה-SPY, 429.62. אנחנו, אוטוטו, בואו נשים את זה בנרות, עומדים להיתקע, ב... בעצם נתקענו או עברנו, לא משנה, ל-4,260, תחנה הבאה. 4,500, יש 4,300 בדרך, אבל זה לא מה שרציתי להראות לכם, את זה אנחנו רואים כל הזמן. אם אתם זוכרים, בואו נוסיף פה את הנסד"ק. השווינו את הנסד"ק, אני אשים year to date מתחילת השנה. נסד"ק עלה כבר לפי זה, כי זה עם אג"ח, בואו נוריד את האג"ח. לא את לא, האג"ח, את הדיבידנד. למה הוא מעלה לי את זה ככה? רגע, חכה שנייה, לא משנה. 32.2 אחוז year to date. לא ברור לי למה הוא מעלה ככה, אבל... חכו שנייה. עלינו 32 כבר? לא נראה לי. year to date? לא, 27. אוקיי. לא ברור למה. זה מתחילת השנה, year to date. אוקיי? אתם רואים 27, 12, 1 ו-5. מי שהיה בסיכום השבועי יודע שהראסל לא היה ככה. בעצם מה שקורה, וכל מי שראה את הסרטון ה... זה, הסברתי את זה בצורה יותר ארוכה, פה, תתכוננו לחודש משוגע, זה הדבר הבא. רגע, פה. בעצם, קורית כרגע רוטציה, שימו לב שהנסדאק די נעצר במקום, בואו נוריד את זה לחמישה ימים, הבנו את הקטע הארוך, בואו תסתכלו בחמישה ימים, תסתכלו מי נעצר ומי עולה. מי בעצם נעצר? נעצר הדאו ג'ונס, נעצר הנסדאק, נעצר ה-SNP, כמעט ולא עולים, תסתכלו, אמנם עלייה של 2%, אבל לא משהו דרמטי, והראסל מתחיל to outperform, לבצע ביצועי יתר. למה זה חשוב לנו לדעת את זה? כי בעצם, בואו נשים לאורך חמש שנים. לאורך חמש שנים, הראסל תמיד מקבל את המכה החזקה יותר, אבל יש לו נקודות שבהן הוא תופס תאוצה על חשבון, לדוגמה, דאו ג'ונס, וכמעט מגיע לנאזק. עכשיו, קשה לראות את זה. פה בואו נשים נוס... בוא את זה בטריידינג ויו. View. בואו נוסיף פה את הראסל, IWM. אוקיי. Okay. בואו נפתח את זה על ציר זמן של חמש שנים. מה שקורה בחמש שנים, הראסל מתפקד הכי פחות טוב. 18 אחוז, 67 ו-110. אבל אנחנו כרגע לא מסתכלים בציר זמן של חמש שנים, אנחנו רוצים לראות מקטעים ספציפיים. בואו נזיז למקטע שמתחיל בקוביד. תראו מה קורה כשיוצאים מהקוביד. כשיוצאים מהקוביד, הראסל... כשבעצם מתחילים את השוק השורי, מתחיל לרוץ הרבה הרבה יותר חזק, עוקף בתשואה את ה-SNP, אני מקווה שאתם רואים את מה שאני רואה, זה הקו האדום הזה, כשהקו הלבן בעצם כבר מתחתיו, וכמעט מגיע לנאסדק, זאת אומרת שאם ניקח ונתחום, אני לא יכול לעשות את זה, וואלה, אני יכול. אם אנחנו תוחמים את, אה רגע אבל רציתי מפה, רק שנייה, יפה, יפה. הראסל בעצם בתקופת הריצה, כשדברים רצים, כשהוא בעצם מפגר או נשאר מאחור והוא מתחיל לרוץ בגלל הבטא שלו שהיא בטא יותר גבוהה, מכפיל ביחס ל snp שימו לב, הראסל עלה ב-100% בזמן שהנאסדק עלה ב-71% וה snp עלה ב-58% אני מראה מקטע מאוד מאוד ספציפי, אני לא מראה את זה על ציר זמן למה אני מראה את זה כדוגמה? בואו נבטל את זה כי בעצם year to date הראסל נמצא עוד פעם בסיטואציה שהוא לא עלה מספיק מהר. ותראו, אפשר ממש לראות, בוא נראה אם אני יכול להוריד את זה שלושה חודשים ולהשאיר את זה יומי, תן לי? אה, לא במיוחד. בואו רגע נזיז את זה ככה ידנית, אוקיי. תראו מה קורה. בעצם, אם אני אתחיל מחודש מרץ אפילו, הראסל היה תקוע. למה הוא היה תקוע? אנחנו יודעים, בגלל הבנקים האזוריים, בגלל כל הבלאגן. שימו לב מה קורה לו בימים האחרונים, מאז ה-31 למאי. שבוע. בשבוע הזה, בואו נשים 5 days, הראסל עלה 5% ואחרים עלו רק 2%. ה-SNP עלה יותר מהנסדק. אתם זוכרים? רוטציה. רוטציה. עכשיו, למה חשובה הרוטציה? חשובה הרוטציה כי ההזדמנויות נמצאות ברוטציה. זה לא אומר שאין הזדמנויות, זה תמיד תזכרו, זה עניין יחסי, ה-SNP ימשיך לתת את התשואה שלו, זה לא קשור, זה עניין יחסי. בואו נוסיף לפה גם את ה-RSP, אנחנו כבר יודעים מה זה, זה המדד השוויוני, ותראו, הוא כבר מתחיל לתפקד יותר טוב מה-SNP. אז מה יש לנו בעצם? יש לנו ראסל, מתפקד הכי טוב, אחרי זה ה-RSP, זה מדד 500 החברות הגדולות, ה-SNP 500, אבל מחולקות במשקל שווה. אחרי זה ה-SNP ואחרי זה הנסדק, בדיוק התסריט שתיארנו, הכסף יזוז מהחברות הגדולות לחברות קטנות יותר. עד עכשיו, מצוין, התארנו את זה בזמן. מה אפשר לעשות? אתם יודעים לבד, להזיז זה, זה להסתכל על חברות בראסה, להסתכל על זה, יש לכם גם סרטונים שהעליתי אתמול, באריש טו בודש וכולי. האם זה טוב לשוק או לא? אז קודם כל, בעיניי זה טוב מאוד לשוק, על אף שהנסדק הוא כאילו החלש יותר. למה אני אומר את זה? זה טוב מאוד לשוק כי בעצם אנחנו מרחיבים את ההשתתפות, את הפרטיסיפיישן. אפשר לראות את זה פה. בואו נשים חמישה ימים, וויק. Uh, ואם, אתם יודעים, נתחיל מ-year to date. שימו לב מתחילת השנה איזה מניות ירוקות מאוד, מייקרוסופט, גוגל, אפל, נוידיה, ראינו את זה, אנחנו מדברים על זה כל הזמן. בואו נשנה את זה לחמישה ימים או לשבוע האחרון. תסתכלו, מי אדומות. מייקרוסופט, גוגל eh, עלתה באחוז, אפל אדומה, מטה אדומה וכולי. זאת אומרת שהתחלנו להתרחב בפרטיסיפיישן, בהשתתפות. ואם התחלנו להתרחב בהשתתפות, סימן שהרלי מתחיל לקבל את אותותיו, או מתחיל להתרחב. רק מה צריך לזכור? צריך לזכור שאנחנו עדיין בסיטואציה שאנשים לא היו רגילים אליה. אנשים mm -hmm. לא היו רגילים אליה, עדיין יש מהמורות בדרך. הפד יכול להפתיע, דברים יכולים לקרות, הכל יכול לקרות. צריך להיות זהירים, צריך להיות חכמים, וצריך לפעול בהתאם להבנה מה מתרחב ומה מתכווץ. זהו, זה מה שהיה לי לספר לכם היום. האם נהניתם? אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, אנחנו נתראה בלייב פתיחה, אני הייתי מיכה מאמריקה, תודה רבה. לייב פתיחה וספייס, ספייס, ספייס, לא לשכוח ספייס תשע בערב, יהיה מרתק. אני מחכה לזה, אין לי מושג, אני חייב לי... תשע בערב. יאללה ביי.